שלנו, ולהתלבט אם לעבור לכפר סבא או לתל אביב, אבל אתה תבין שזה אחד. זה נקרא רצו ושוב. הבנת את העניין? אתה תשאל משהו. מה לחדד? מה להבהיר, להסביר? שאמרו לי השאלות. אה? הגעתי למצב הרצוי כזה. כשאתה מחובר לשכל שזה אחד מוחלט, אבל אז זה חוויית מציאות אחרת. אני אתן לך דוגמה, מה שנתתי לך. נגיד שבן אדם אומר, אני רוצה שהקיר יהיה בצבע ורוד. למעלה, אני רוצה שיהיה נקודה ספציפית בצבע ורוד, בסדר? הדבר הזה הוא רצון אפשרי. זאת אומרת, אני יכול לרצות שהקיר יהיה ורוד, ואני יכול לא לרצות שהקיר יהיה ורוד. זה נקרא אפשרי המציאות. הרצון הוא לא מחויב. לא מחויב שאני ארצה. אני יכול לרצות, אני יכול לא לרצות. ואז אתה לא באמת נהנה, ואז נגיד שצובעים את הקיר בוורוד, אתה לא באמת נהנה. כי אתה אומר, בסדר, זה לא היה מחויב שיצבעו אותו בוורוד, זה לא היה קריטי. אבל אם אתה מתבונן למה שאני אמרתי עד הסוף, ואתה מבין שהמחויב והאפשרי עם ישות אחת, אז כאשר אתה תרצה שהקיר יהיה בצבע ורוד, או שאתה תרצה משהו, הכי מטופש, אתה תחווה אותו כדבר מחויב. אתה כל כולך תרצה אותו, כי הוא מחויב, כי זה הכי חשוב. כשאלוהים רוצה משהו, אצלו הכל חשוב באותה מידה. בפרספקטיבה העליונה, הכל חשוב באותה מידה. כאילו כאשר אתה חווה שאתה זה הגוף והתודעה, אז אין כל כך משמעות לרצונות שלך. אבל כאשר אתה חווה שאני, אתה אומר אני, אתה מתכוון לאלוהים, לישות הראשונה, ואתה חווה את המציאות דרך הפרספקטיבה של הישות הראשונה, אז אתה לא יכול להגיד לזה יש משמעות, לזה אין משמעות, כי להכל יש את אותה משמעות. כל דבר הוא הכי משמעותי. הדבר הכי טוב שקרה אי פעם, זה היה השואה. והדבר הכי טוב שקרה אי פעם, זה היה שנגמרה השואה. שניהם הכי טובים. כאילו אצל אלוהים לא שייך שהוא יגיד, אתה יודע, זה יותר טוב מזה. כי הוא נמצא, הוא נמצא לפני, הוא מחליט מה יהיה. שניהם הוא עושה. הוא עושה. כן. הוא נמצא לפני, מבחינתו, לא שייך להגיד הרצון הזה יותר משמעותי או פחות משמעותי מרצון אחר. אתה מבין? אה? התשובה פשוטה, אני אסביר איך להבין. אם האדם מספיק פעמים שואל את עצמו, מי אני? למה אני רוצה את מה שאני רוצה? בוא נלך הפוך. לאדם יש בחירה חופשית על הכל. אוקיי? בוא נלך הכל, נעשה הפוך. לאדם יש בחירה חופשית על הכל. על הכל זה על הכל. שום דטרמיניסטיות, שום דבר. בחירה חופשית על הכל. אתה בוחר מה אתה רוצה, אתה בוחר מה אתה מרגיש, אתה בוחר מה אתה חושב, אתה בוחר מה אתה עושה, בוחר הכל. אוקיי? עכשיו תתבונן בזה. תגיד, אני בוחר את מה שאני רוצה, אני בוחר את מה שאני חושב, אני בוחר מה שאני מרגיש, אני, וכאילו תסתכל פנימה, אתה תגלה שיש משהו אחר שגורם לזה לקרות. דרך כאשר האדם מתבונן, למה אני לדוגמה מעריך את רבי נחמן? אוקיי, לא סוד הוא שאני מעריך את רבי נחמן. למה אני מעריך את רבי נחמן? הערכתי אותו הרבה פעמים בחיים שלי, אבל אחת הפעמים שהערכתי אותו בחיים שלי זה שגיליתי שכמה שאני חשבתי שאני חכם, הוא היה יותר חכם ממני. זה מה שגרם לי להעריך אותו. ולא רק זה, גם גיליתי שהוא קימבן אותי בכלל. כאילו, הוא רצה וקימבן אותי בצורה שחבל על הזמן. מה הוא עשה? הוא רצה לגרום לי להבין שאין לי בחירה חופשית. רצה לגרום לי להבין. הוא גם הבטיח בספר שלו שכשהשכל שלך יגדל, אתה תבין שאין לך בחירה חופשית. אז מה הוא עשה? כאילו אני כאילו עושה את זה מה הוא עשה, אוקיי? אז מה הוא עשה? הוא אמר, אם אני אגיד בספר שאין בחירה חופשית, אגיד בזה מטומטם, יזרקו את הספר לפח. מה עשה רבי נחמן? אמר, לאדם יש בחירה חופשית על הכל. אם רוצה עושה, אם לא רוצה לא עושה. על הכל יש לך בחירה חופשית. על הכל, על הכל, על הכל, על הכל, על הכל. עד כדי כך שהוא אמר, אם ממש תרצה להוזיז את הירח, אתה יכול להוזיז אותו. על הכל יש לך בחירה חופשית. אז מה קרה לי? ואז אני אמרתי, הנה. הוא רציני, אמר, יש לי בחירה חופשית על הכל. ואז התחלתי להשתמש, יש לי בחירה חופשית, יש לי בחירה חופשית. ואז יום אחד שאלתי את עצמי, אם יש לך בחירה חופשית, אז למה אתה לא מאושר? יש לך בחירה חופשית, נכון? הרי אתה בוחר מה אתה מרגיש. תבחר להיות מאושר. כאילו, מה? אתה לא רוצה להיות מאושר? אתה לא מאושר, למה אתה לא מאושר? ואז אני אומר, רגע, אבל אני בוחר, אוקיי, אני מבין שאני בוחר את מה שאני עושה. אבל למה אני, מי מחליט לי מה לבחור? כאילו, אני בוחר, אוקיי, בוחר, מי בוחר לי לפי מה אני אבחר? אני בוחר, אוקיי, בוחר. מי החליט מה תבחר? אני. אבל לפי מה החלטת? משהו גרם לך לבחור. אז גיליתי שיש בתוכי משהו נוסף, שהוא
אחראי על הבחירה, אוקיי? הבנתי, כאילו, תסתכל לתוכך, למה אני רוצה את זה, אבל למה אני רוצה את זה? יש משהו שגורם לי לרצות את זה. משהו, תגיד, ואתה אומר, כן, אבל אני שולט בו. נגיד שאתה שולט בו, אבל איך אתה מחליט אם לשלוט בו או לא? מי מחליט מתי תשלוט בו, כמה שולט? יש משהו אחר. אז גיליתי בעצם שהוא קימבן אותי, ולקח לי המון שנים ללכת עם ההבנה שיש לי בחירה כדי לגלות שאין לי בחירה. כי בקצה הכל מתחבר. ואחר כך, מה שקורה אחר כך, אחרי שהאדם חושב שיש לו בחירה, אגו, אז הוא מגלה שאין לו שום אגו, אוקיי? ואז מה שקורה השלב הבא בהתפתחות התודעתית, זה שהאני שלו משתנה. בסופו של דבר אתה מבין שאת הרצון שלך אתה לא בוחר, ולא רק שאתה לא בוחר את הרצון שלך, אתה גם לא שולט, לא רק שאתה לא שולט, לא רק שאתה לא שולט בפעולות שלך, לא רק שאתה לא שולט במחשבות שלך, לא רק שאתה לא שולט ברצונות וברגשות שלך, אתה גם לא שולט בקיום שלך. בקיום שלך, גם זה שאתה קיים, זה לא בשליטתך. כמו שאתה קיים, באותה מידה אתה יכול, לא קיים. אתה לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. כלום אתה לא יכול לעשות. כאילו אתה בפחות מרגע יכול לא להיות קיים. לא שאתה יכול למות. התודעה שלך בפחות מרגע יכולה להיעלם. אין, נגמר. ואז אתה קולט, יש מישהו שחושב שהוא יכול להתחייב שהוא יהיה קיים. כאילו הקיום, שאתה אומר אני, משהו יכול לגרום שלא יהיה יותר אני. עכשיו, כאשר אתה מתבונן בזה, אתה מבין שגם האני שלך הוא רק ביטוי של משהו אחר בכלל. אז אתה קולט שגם האני שלך בכלל זה שום דבר. רק ביטוי של משהו אחר. אוקיי? שגם האני, שאתה אומר אני, זה כמו היד של חלק מהגוף. זה בכלל משהו אחר בכלל. זה לא אני, מי זה אני? אני זה בכלל כאילו משהו שיוצא ממשהו אחר, אוקיי? מה שקורה אחר כך, שכאשר אתה אומר, ואז הישות שלך נעלמת, מה שקורה אחר כך, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לראשון. ואחר כך אתה מתחיל לשאול את עצמך, כן, אבל למה אני הראשון קיים? למה אני, מה המשמעות של החיים, הפרספקטיבה של הראשון? מה התכלית של החיים, פרספקטיבה של אלוהים? ואז אתה פרספקטיבה אחרת לגמרי, כי אתה קיים לנצח, כי אתה בלתי מוגבל, כי אתה יכול לעשות הכל. ואז אתה שואל, כן, אבל מה שולט בי? אתה כאילו אומר, אני אלוהים, אבל מה שולט בי בכלל? אז אתה מגלה שבכלל הכל אחד. זה כאילו תהליך התבוננות פנימית כזה. ואז אתה מגלה שיש לך בחירה חופשית על הכל, ושאתה בוחר כל מה שיקרה, כי באמת אתה בכלל זה אלוהים. וזה הרבה פרספקטיבות. ולכן רבי נחמן אמר פעם, מצד אחד הוא אמר, הסיבה שיש לאדם בחירה חופשית, זה כי הוא לא מבין את הבחירה החופשית. אם הוא מבין, לא היה לו בחירה. אבל הוא אמר, ולעתיד לבוא, אנשים יקבלו שכל ולא יהיה להם יותר בחירה. אבל מצד שני הוא אמר, פעם אחת הוא התגאה ואמר, לי יש בחירה חופשית. ונחמן התגאה אמר, לי יש בחירה חופשית. מה זאת אומרת? כל בני האדם בעולם אין להם בחירה חופשית. למה אין להם בחירה חופשית? אני אומר, מה זאת אומרת? אני עכשיו בוחר לאכול. משהו מכריח אותך לאכול. אתה לא בוחר את הרצון של עצמך. אתה לא בוחר את הרצון. אתה לא יכול להגיד, לא בא לי לאכול. אתה יכול להגיד, אבל משהו יביא אותך לאכול, אוקיי? כאילו, אתה לא, אז אתה לא תאכל, בסוף אתה תלך תאכל. אוקיי? וגם אם לא תאכל, כי משהו גרם לך לא לאכול. נגיד שבן אדם אומר, אני אסגור את עצמי בחדר ואמות ברעב. אבל משהו גרם לו להסתגר בחדר ואמות ברעב. זאת אומרת, איך שלא מסובב את זה, משהו שלט ברצון שלך, אין לך בחירה חופשית. לשום בן אדם בעולם אין בחירה חופשית, כי הוא לא בוחר את הרצון שלו. למי יש בחירה חופשית? רק למי שחווה שהאני שלו זה הישות הראשונה שיוצרת את הרצון הראשון, שיוצר את הרצון הסופי. כאשר אדם מתבונן פנימה, שהוא אומר את המילה אני, הוא גם חווה הגוף, בסדר? אבל הוא גם חווה את הסיבה הראשונה, את מה שהיה לפני הסיבה הראשונה. ואז יש לו בחירה, ואז הוא חווה שהוא באמת בוחר. כי אני באמת בוחר את הרצון, אני בוחר את הכל. אבל את הכל הוא בוחר. כן. עכשיו אני חוזר הביתה ואני רוצה לחשוב על זה, להתבונן, כמו שאתה אומר. עכשיו אני יודע את כל התהליך. ואני יכול להגיד גם שכאילו קלטתי, כאילו, מה אני... אתה כותב אותו על נייר? אוקיי. כותב אותו. אוקיי, עושה סכמה, ציור. ציור, ועכשיו אתה פשוט, זה כמו שרשרת של חוליות. שמה שהיא אמורה להביא לך זה חוויה. חוויה של אחדות, חוויה של בחירה. אבל איך אני אגיע לחוויה הזאת, אפילו אם אני... אם השרשרת תהיה חזקה? אני
אתה גם החוויה תהיה חזקה. הסיבה שהחוויה לא חזקה, כי השרשרת לא חזקה, אוקיי? זה כמו חוליות. כאילו כל הבנה זה כמו יש לנו עוד הבנה, ועוד הבנה, ועוד הבנה, עד שבסוף אנחנו רואים להבנה של אחדות. בסדר? עכשיו, ככל שהשרשרת הזאת יותר מחוברת, החוליות יותר חזקות, ככה אתה יותר חווה את האחדות. בסדר? עכשיו, הדרך לגרום לשרשרת להיות חזקה, נכון? זו השאלה. אבל זה שמנסים לשבור אותה. אתה כותב את כל השרשרת של ההשתלשלות הלוגית על הנייר, עכשיו מתחיל לעבור סעיף סעיף, האם זה נכון, מי אמר זה נכון, אולי זה לא נכון, למה זה נכון, אולי ההפך נכון. כמה אני מבין, נגיד, שרשרת אחת, כמה אני מבין את חולי אחת. אתה צריך להגיע למצב שזה יהיה, שהראשון והאחרון יהיו ככה. אתה צריך להגיע למצב שההבנה האחרונה וההבנה הראשונה יהיו אצלך כהבנה אחת. אתה צריך לרשום את כל מה שהבנת, פשוט לקחת את כל מה שדיברנו, לרשום, כי בתיאוריה, אם מישהו מבין את הכל, אז הוא חווה את זה, כן? אבל מה צריך לעשות? זה לרשום, ופשוט לבדוק שלב שלב, האם זה באמת ככה? מי אמר זה ככה? אולי ההפך נכון? אולי זה לא אמיתי? אולי בשכל אחר יש אחרת? ולהתחיל לעלות רעיונות, רגע, אולי אחרת, אולי לא, אולי כן. ככל שאתה יותר תתבונן בזה, אז בסוף, מה שישאר לך יהיה חזק. ואני אומר לך, שאם תעשה את כל ההיפוכים האלה עד הסוף, בסוף בסוף תראה את השרשרת הזאת ותחווה אותה כמוחלטת, כדבר אחד. בסופו של התהליך, כשאתה תגיד למישהו, אני רוצה להיות בריא, אתה בעצם תחווה את זה מהפרספקטיבה של הכל אחד, זה לא משנה, אני אלוהים, אני רוצה את הכל, אני שולט בהכל, לבו זמנית אני גם כן בגוף, שאני לא שולט בהכל, ואני רוצה לא לשלוט בהכל. תחווה את כל ההשתלשלות הזאת. וזה אפשרי רק על ידי התבוננות בתהליך, קדימה ואחורה ברצף החשיבתי. לפי מה שאמרנו, אמרת מקודם, אם הישות הזאת תרצה, אני לא אבין, גם אם אני אעשה את הסתמה הזאת, הישות הזאת היא אתה למיטב זיכרונך. לא, לא, אני מדבר ברצינות. אל תאשים את אלוהים. זה אתה. זה כמו בן אדם שחולם חלום בשינה, והוא מפחד שמישהו יהרוג אותו. אבל מי מחליט אם יהרגו אותך בחלום או לא? אתה. כי אתה חולם את החלום. אבל תראה את המניאק עכשיו שמחליט, תראה מה קורה לי בחלום. על מי? אם אתה מחליט, מה אתה רוצה? כל אדם בא, אתה מבין, זה נקרא לקחת אחריות על הכל. על הכל, אתה לא קרא, קרה שואה, אתה השם. הכל. זאת האמת. טוב, תמשיך, נו. שאין השאלה. עכשיו אתה מבין, עכשיו אתה מבין, לא, אני השם. עכשיו אתה מבין למה גם השואה זה טוב. כי אם אתה מתבונן בזה, אז גם אם אתה עכשיו בשואה ורוצים להוציא אותך להורג, אתה חווה את זה מהפרספקטיבה של אני בכלל רוצה את הכל. רגע, זה בכלל, אני האמיתי, זה בכלל הראשון. אז אני בכלל רוצה את השואה. ואני רוצה שהגוף הזה לא ירצה את השואה. אתה כאילו מצליח להיות בהזדהות רגשית עם כל הצדדים שבתהליך. מה יקרה בסוף? מה יקרה... את מה שקורה עכשיו, רק תרגיש יותר טוב. מרגיש טוב? אתה תחווה את שני הדברים בו זמנית. אתה גם תחווה את מה שאתה חווה כרגע, כאילו אני רוצה להתקדם בעבודה, רוצה כך, כל הדברים האלה, אוקיי? אבל אתה גם תחווה אותם בפרספקטיבה אחרת. אתה לא תחווה אותם בקטע של... כן, אבל משנינו בחיים, אני מאושר... אתה לא תהיה מאושר, אבל לא אין איזה משמעות עבורך. אין איזה משמעות יותר, זה נגמר, אין איזה משמעות. אין איזה משמעות יותר, מה זה מאושר? אם אתה מבין שאתה גם אלוהים, אתה באמת חווה את זה, ובו זמנית אתה גם מבין שאתה עכשיו בוחר שיפטרו אותך, או אתה עכשיו בוחר את זה. מילה שתתאר את ה... ההפך של הכל. לא, אני מסביר לך, תקשיב, תיקח את כל החוויות, תחבר אותן, אין משמעות, למה אתה מנסה למצוא הגדרה? למה אתה מנסה למצוא מילה? מה זה ייתן לך מילה? אני אגיד לך, מה שרבי נחמן אמר פעם, הוא אמר, חייבים לקרוא לזה טוב. איך נגיד? הוא אומר, אבל באמת זה יותר טוב מזה. הוא אומר, תראה, אנחנו חייבים להסביר, הוא אומר, אתם רוצים שאני אסביר לכם כמה זה טוב בעולם הבא? מאוד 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 טוב. הוא אומר, תדע לך שמצד האמת זה יותר טוב, ממה שאני אומר לך. אבל אני לא יכול להגיד לך יותר טוב, אני אומר, זה מאוד טוב, זה הכי טוב, וזה באמת זה יותר טוב. זה לקבל פטור מהשיגעון, מהמרדף. אתה המלך, אתה בוחר, אתה יש לך בחירה חופשית. אני, אתה חווה בחירה חופשית על המציאות. אתה חווה את מה שאלוהים חווה, אותו אחד.
כן. נו, תובנה, משהו. תראה, בן אדם מאמין בטוב ורע. ואתה בא ואומר, זה לא משנה. זאת אומרת, זה קצת...